תודה רבה. תודה על ההזדמנות לדבר בפניכם. אחר צהריים טובים. שמי יונתן לסינג, מהחטיבה הכירורגית בבית החולים איכילוב. וכאמור, אנחנו נדבר על ניתוחים מוקדמים, לאחר ניתוח וויפל, להשפעה על תחלואה, תמותה ותוצאות ארוכות טווח. אז התחלואה והתמותה לאחר ניתוח על שם וויפל היא גבוהה. סיבוכים מסכני חיים הנפוצים הם בדרך כלל דימום מוקדם, דליפה מהשקה והתפתחות של פיסטולה פנקריאטית, היווצרות של אבסס וספסיס, ודימום מאוחר, מה שנקרא Delayed Post-Pancreatectomy Hemorrhage. בדרך כלל הסיבוכים הניתוחיים מטופלים בגישה שמרנית, בגישה אנדוסקופית, בגישה אנגיו או בגישה מלורית. אך ישנם מצבים שבהם הגישות האלה הן לא נגישות או הן לא אפשריות, ולכן יש צורך בניתוח נוסף. אופציה, מצב נוסף שבו יש צורך בניתוח נוסף זה כאשר החולה מתדרדר ומהר. עכשיו, ניתוחים חוזרים בדרך כלל מלווים בסיבוכים מורכבים יותר, בשהות ממושכת יותר בבית החולים ותמותה משמעותית יותר. האימפקט על התוצאות ארוכות טווח אינו ידוע, לא מתואר לפחות. המטרה שלנו בעבודה הזאת הייתה לתאר את ההתוויות לניתוחים מוקדמים לאחר ניתוח על שם וויפל ולהעריך את התוצאות הקצרות וארוכות טווח. זוהי עבודה שהיא רטרוספקטיבית. אנחנו אספנו את כל ניתוחי וויפל אצלנו בין 2006 ל-2016, בסך הכל 433 חולים. הסיבה השכיחה ביותר לניתוח השם וויפל במעל 50% היה פנקריאטיק דוקטל אדנוקרצינומה, אחריו אמפילארי קרצינומה ב-12% וכמעט 10% היה בגלל IPMN, אחריו נט וכן הלאה, סיבות שכיחות פחות. בסך הכל 48 חולים המהווים כ-11% מהאוכלוסייה עברו 60 ניתוחים חוזרים בטווח של 60 יום מהניתוח הראשוני. הזמן הממוצע לניתוח החוזר היה כ-10 ימים. כ-38 חולים עברו ניתוח אחד, 7 עברו שני ניתוחים, ו-3 חולים עברו מעל שני ניתוחים חוזרים. קצת קשה לראות לדעתי, אבל מבין ההתוויות לניתוח החוזרים, ההתוויה השכיחה ביותר הייתה דליפה מהשקה, שמבין ההשקות זו הייתה הדליפה שהגסטרוג'ונוסטומי, שבדרך כלל הביא לה לניתוח חוזר. לאחר מכן דימום. וסיבות נוספות הייתה אביסרציה, ספסיס שאינו נשלט וסיבות אחרות. מבין הסיבות האחרות היה לנו חולה שעבר ניתוח חוזר, עבר רייט קולקטומי ויום אחד לאחר הניתוח בגלל מעי איסכמי, חולה שעבר טוטל קולקטומי בגלל באול איסכמיה באותו יום של הניתוח על שם וויפל, חולה שבשל רגל איסכמית עבר פם-פם בייפס, היה לנו חולה שבגלל חשד לבעיה בהספקת הדם עבר סקנד לוק ואפילו תרד לוק באותו חולה, והיה לנו חולה אחר שביום 8 לאחר הניתוח עבר אומנטקטומי בגלל אומנטום נמקי. כאשר אני השוויתי בין האוכלוסייה שעברה ניתוח חוזר לבין הקונטרול החולים שלא עברו ניתוח חוזר, לא זיהיתי מאפיינים שהם משמעותיים מבחינה סטטיסטית. הג'נדר הייתה נטייה קלה לזכרים, הגיל הממוצע היה 66, וגם לא היו הבדלים משמעותיים מבחינת התחלואה הנלווית, הייפרטנשן, מחלת לב איסכמית וסכרת. כאשר הסתכלתי על הנתונים הפרה-ניתוחיים, אני ראיתי שלא היה הבדל ברמת ההמוגלובין. באופן מעט מפתיע, סמני הגידול היו גבוהים יותר בקבוצת הביקורת, אך זה לא הגיע למשמעות מבחינה סטטיסטית. מה שכן היה מעניין זה שראיתי שהחולים שעברו את הניתוח החוזר, להם ערכי הבילרובין טרם הניתוח היו גבוהים יותר. הממוצע היה 7.3 מול 4.1. לגבי ההתוויה לניתוח הראשוני, הקבוצה שעברה את הניתוח וויפל בשל חולנגיוקרצינומה, זוהי הקבוצה שעברה את הניתוחים החוזרים במספר הגבוה ביותר. בסך הכל 20 חולים עברו וויפל בגלל חולנגיוקרצינומה, וחמישה מתוכם עברו ניתוח חוזר. לאחר מכן חולים שעברו את הוויפל בגלל פנקריאטיק דוקטל אדנוקרצינומה, אחר מכן אמפולרי, וזה כבר לפי השכיחות של הניתוחים באופן כללי. מבחינת הפוסט-אופרטיב דאטה, מבחינת הסיבוכים, אז באופן שמעט הפתיע אותי, החולים, קבוצת הקונטרול, Delayed Gastric Emptying ו-Wound Infection היה משמעותי מבחינה סטטיסטית בקבוצת הביקורת. את זה אני מייחס לתיעוד. מן הסתם חולים שהיה למהלך של חודשיים, אז פחות השקיעו בתיעוד של Delayed Gastric Emptying אצלם. כאמור, זה אחד החסרונות של עבודה שהיא רטרוספקטיבית. מה שאני כן ראיתי זה שהמשך השהות בבית החולים היא ארוכה משמעותית בחולים האלה שעברו ניתוח חוזר, פי שניים מקבוצת הביקורת, והתמותה
הייתה מפי שבע מקבוצת הביקורת. כמעט 20% היו להם in-house mortality מול 2.6%. מבחינת ה-long term survival, אני ראיתי שה-disease free survival אצל החולי הפנקריאטיק דוקטל אדנוקרצינומה, בפרט אני בדקתי אותם, לא היה הבדל מבחינה משמעותית, עם משמעות סטטיסטית, וכך גם לא ל-overall survival. וגם כאשר לקחתי את כל הקוהורט, את כל הקבוצה, לא זיהיתי הבדלים ב-overall survival. אז אני אסכם. ניתוח השם ריפה זה ניתוח עם תחלואה נלווית משמעותית בין 20-30% בחלק מהתיאורים, עם תמותה בין 2-3%. למרות שנכון להיום יש גישות שהן יותר שמרניות, גישות אנדו-וסקולריות ואינבייסיב רדיולוגי, ניתוח חוזר עדיין משתמשים בו בין 4-11% מהמקרים כפי שראיתי. אצלנו מספרים היו כאמור על הגבול הגבוה, 11% מהמקרים, שהסיבות השכיחות היו דליפות מהשקה ולאחר מכן דימום, כאשר כאמור הגישה ההשקה הגסו-ג'וג'ונלית היא זו שבדרך כלל הובילה לניתוח החוזר. הזמן הממוצע לניתוח היה 10 ימים. אני זיהיתי שישנם שני פיקים של ניתוחים חוזרים. בשבוע הראשון הסיבה השכיחה הייתה דימום, ובשבוע השני בדרך כלל זה נבע מדלף, ספסיס וכן הלאה. המשך השהות בבית החולים היא ארוכה משמעותית פי 2, ה-in-house mortality היא גבוהה משמעותית פי 7, אבל ל-overall survival לא הייתה השפעה. תודה רבה.